שלום. השבת מפגישה אותנו עם הברית שעם ישראל קוראת עם אלוקים בהר גריזים ובהר עיבל. והנה, מי שמסתכל בכללות שמוטלות על מי שמפר את הברית, רואה שהן כולם מתמקדות בדבר אחד, בעבירות שבן אדם עושה בסתר. ארור מקלה אבי ואמו. ארור משיג גבול. ארור מכה רעהו בסתר. יש אחד שהולך מכות עם החבר שלו. זה לא טוב. זה לא כיף. אבל יש מישהו שתוקע את הסכין מאחורי הגב. בעידן שלנו, מאוד פשוט לראות את זה. אתה מסתתר תחת זהות אנונימית, שולח איזה חץ ארסי מורעל במי שאמר משהו, וזהו, אתה מתחבא. ארור מכה רעהו בסתר. נאמר על כל אלה שמרדידים, מכפישים את השפה שלנו, ומורידים את כולנו לאיזה ביב, שבו כל אחד מטיל בוץ באחר, אבל הוא מסתתר מאחורי המקלדת, מאחורי המסך, אף אחד לא יודע מי הוא. הכלי הזה ששמו פלאפון, הכלי הזה ששמו מחשב, הוא כלי מדהים. יש בו כל כך הרבה אפשרויות להתפתח, להתקדם, להביא מזור לחברה. אבל יחד עם זאת, הוא גם מאפשר לכל מיני מנוולים להרשות לעצמם לעשות הכל כדי להשחית ולזהם את האווירה. התורה אומרת, הברית שאנחנו קורטים עם עם ישראל היא על מה שנעשה בסתר. לא על מה שנעשה בחוץ. שם כולם רוצים להתנהג יפה. אבל מה שחשוב באמת זה איך אנחנו מתנהגים בסתר. שבת שלום.